שלום וברכה לכולם. ראשית אנחנו נודיע שבשבוע הבא, מכיוון שזה יהיה צום, יצא צום תשעה באב, אם חס ושלום וחלילה המשיח לא יגיע עד אז, אז לא יתקיים שיעור, ובעזרת השם יבוא המשיח ויהפכו ימים אלה לעם ישראל לששון ולשמחה בעזרת השם, וכך יהיה. כמובן אנחנו מתקרבים בענייני דיומה, במידה ואנחנו כמובן רוצים להגיע הרבה יותר מוכנים עם כלים, כי הגמרא אומרת בירושלמי מסכת יומה, פרק א' הלכה א', בכל דור ודור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו, כל דור ודור שאנחנו נמצאים בו. אז כמו אז היה חורבן בית המקדש, אז בזמנם היה חורבן הבית, ואיזה צער היה בעם ישראל, איזה יגון, איזה הנחה, כמה סבל עם ישראל עבר מאז חורבן הבית, וכמה צער היה לעם ישראל בנפש שלו. אז כך אנחנו, הגמרא אומרת לנו שבכל דור ודור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו. בזמן שבו אנחנו נמצאים כרגע, מכיוון שבית המקדש עדיין לא נבנה, כך אנחנו כאילו כרגע חרב בימינו. כאילו אנחנו עולים כרגע לבית המקדש לירושלים, ואנחנו רואים את כל עבודת הקורבנות, כל הניסים והנפלאות שהיו בבית המקדש, שהגמרא במסכת יומא מתארת, כל הדברים הנפלאים, רואים את כהן הגדול יוצא ביום הכיפורים, ויום טוב עושים לו, וכולו וכולו, מלווים אותו, כמו שהגמרא שם עונה, וכל הדברים הנפלאים והגדולים והנוראים, עומדים צפופים, משתחווים רווחים, וחס ושלום וחלילה אנחנו רואים את בית המקדש חרב, חס ושלום וחלילה. זה הציור וזו התמונה שכל אדם ואדם, כל גבר ואישה בעם ישראל צריכים לצייר ולדמיין לפני עיניו, לנגד עיניו, ולראות את הדבר הזה, כי אומר הנביא ישעיהו, אומר פרק ס"ו, כתוב שם, איזה בית אשר תבנו לי, וזהו מקום מנוחתי. המקום הזה, הבית הזה, זה הבית שלי, זה המקום המנוחה שלי, אומר הקדוש ברוך הוא. במקום הזה, כמו כל אדם, חס ושלום, אף לאלף לא תקום, פעמיים צרה לא יקרה לאף אחד, לאף אדם מעם ישראל לדבר הזה, רואה את ביתו נשרף, רואה ביתו חרב, לא על אף אחד מעם ישראל. כמה צער, כמה השקיע, כמה עמל, אומרת הגמרא הבאה במציאה למתחת למעלה, אומרת שמה הגמרא, רוצה אדם בקו שלו יותר מתשעה קבין של חברו, דבר שאתה עמלת עליו, אתה עמלת דבר מסוים, אומר לך, קח תשע אותו דבר. קח תשע אחרים, עשית דבר מסוים, קח תשע אחרים, תן לי את זה. אומרת הגמרא, לא ייקח האדם, למה? רוצה אדם בקו שלו יותר מתשעה קבין של חברו. זה שייך לי, זה משהו שאני עמלתי עליו, אני רוצה את זה יותר מתשע דברים שאחרים, אפילו כמעט זהים. לא, לא, את הדבר הזה אני רוצה, זה עמלתי, הזעתי על הדבר הזה. הבית של הקדוש ברוך הוא בזמן הזה, ביתו של ריבונו של עולם, ביתו של אבינו שבשמיים, יוצר הכל, בורא אור, יוצר אור, בורא חושך, ברא את כל העולם, ברא את הגופים שלנו ואת הנשמות שלנו, מחיה אותנו בכל רגע ורגע, הבית שלו נשרף וחרב בימים הללו, ובזמן הזה זה הכל קורה. אז מה אנחנו כולנו צריכים, כל אחד ואחד, לדאוג שלא יקרה החורבן הזה בדורנו, ולגרום לבניין בית המקדש בדורנו, לביאתו של מלך המשיח ובניין בית המקדש בדורנו. זה המשימה וזו המטרה של כל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו צריכים לעמול ולתת את הדגש עליה, וכל אחד ישים לב בנקודה הזאת, כי אם לא חס ושלום, כאילו חרב בימיו, ושדבר הזה לא יקרה. לא יקרה. החפץ חיים לקראת סוף ימיו הוא אמר, עליו השלום אמר, אם הייתי יודע שהמשיח לא יבוא בימיי, לא יבוא בימיי, הייתי מת מרוב הצער עוד בצעירותי. רק עצם הציפייה הזאת, הנה היום, הנה היום, אולי מחר, מחר יבוא המשיח, אך כמו שהרמב״ם כותב בי"ג העיקרים, אחד מעיקרי הדת והיסוד והאמונה, שיבוא מלך המשיח, ומי שלא מאמין בביאתו ככופר בתורת משה, כופר בכל התורה כולה, בכל רגע ורגע, הנה איזה משיח בא, בכל שנייה ושנייה. אז זה הציפייה וזה הרצון שכולנו רוצים שהדבר הזה כבר יקרה, והדבר הזה תלוי אך ורק בנו. הגמרא בזבחים קי"ט אומרת שם הגמרא על הפסוק בתהילים קל"ב, זאת מנוחתי עד עד, פה יושב כי הביתיה, זה בית המקדש, זה המקום הזה, זה מקום שממנו לצערנו הרב יש חורבן לעם ישראל ועדיין לא נושענו. וכל המטרה שלנו ותפקידנו, כמו שאומרת הגמרא בברכות, דף ס"ג עמוד ב', כל המשתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו, אומרת שם הגמרא. כל המשתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו. זאת אומרת, אם יש דבר שאתה רוצה מריבונו של עולם, ממשהו, מהקדוש ברוך הוא, ריבונו, אתה מתפלל לדבר מסוים. למה אתה מתפלל לזיווג שלך? למה את מתפללת לזיווג? לעמוד תחת חופה עם שמלה לבנה ולעד כל החברות שלך להגיד, התחתנתי, החתמתי כרטיס, עשיתי את שלי, ואתה עשית את שלך, עיקר התחתנת? בשביל זה אתה מצפה, לא, ריבונו של עולם. תפלל לי לשם, תפלל לשם, ריבונו של עולם, תן לי לקיים את הייעוד, תן לי לדאוג, לעשות, ותדע את זה כל אישה וכל בת ישראל, כל אחת ואחת. לא משנה
כמה תהילים, כמה פרקי שירה, כמה הפרשות חלה, כמה מצוות אתה עשי בחיים שלך, כל החיים שלך, כמה חסד, כמה נתינה. אין דבר יותר גדול שבת ישראל תעשה בעולם הזה מלהביא עוד נשמה, עוד ילד לעולם. אין לך מצווה, כמה מצוות שתעשי כל החיים שלך, אין לך דבר יותר גדול מזה, מלהביא עוד נשמה אחת לעולם הזה. עוד ילד אחד. כמה שומעים על כל מיני נשים מחפשות אתרים, גלולות למניעת הריון ודברים והתקנים וכל מיני דברים, והכל חלושה בדעתה אותה אישה, חלישות הדעת, וזירוז הגאולה תלוי בזה, כגמרא ביבמות סמך בית עמוד בית, אומרת שם הגמרא, אין בית דוד בא שיכלו נשמות שבגוף, יצרו נשמות למעלה בשמיים שצריכות לרדת לפה לעולם הזה, שמקיימים מצוות פור ומרבים בילודה, בעצם גורמים לנשמות אלה לרדת מהר לעולם, מזרזים ומקרבים את הגאולה של עם ישראל. ואין לך מצווה, כמה כמות של מצוות ותורה שאתה עשי כל החיים שלך, 90 שנה אם תחיי, 100 שנה אם תחיי, אם תביא עוד נשמה לעולם הזה ותחנכי אותו על התורה ועל המצוות, תביא עוד ילד, תלמדי אותו להגיד שמע ישראל עם יראת שמיים, תלמדי אותו מה זה אהבת תורה ויראת שמיים, תחנכי אותו, תני לו אהבה, תני לו חיבוק חם של אמא, שיראה את אמא ליד מדליקה נרות שבת ומברכת בדמעות, וככה מברכת, ואחרי זה מברכת את בניה ובנותיה, שילדים יראו את החינוך הזה. אין דבר יותר גדול מזה בכל העולם הזה. לא משנה כמה תורה מצוות אתה עשי. אם את סוגרת את הרחם שלך, רחם שורש של המילה רחמים. את סוגרת את הרחם שלך, סוגרת את הרחמים מעלייך, גברת. כל התפקיד שלך בתור בת ישראל, להפרות ולרבות כמה שיותר. ולא את מפרנסת, ולא את דואגת, הגמרא בנידה, למד אלף אומרת שם הגמרא, כל ילד שבא לעולם, הוא בא עם לחמו בידו, בא עם פיתו בידו, הוא בא עם הלחם, לא יהיה לאישה, לאמא חלב בדדיים, עד שהיא תהיה בהיריון, בורא עולם דואג שיהיה לה גם חלב, להעניק, להביא מזון, שיהיה לו לילד מה לאכול, אל תדאגי לה, את עושה שום דבר. אמונה וביטחון חדורים, בכל העניין הזה של ילודה, כמה חלישות הדעת. כמה בעלים הזויים יש, תעשי הפלה, תעשי זה, או אם יש לו כבר 2-3 בנות, אז הוא החליט שזה, הוא לא רוצה עוד, הוא רואה עכשיו באולטרסאונד, רואים שזה בת, לא, הפלה גברת, יפילו את הראש שלך, יפילו את הראש שלך, מושחת כמוך, נשמה של הקדוש ברוך הוא אומר הפלה, תעשה סעודה ומסיבת הודיה על כל בת שיש לך, תהיה את אנשים נורמליים, אנשים נורמליים, הבנות סימן לבנים, כמה תחנך אותה, תגדל אותה בתור, תחתן אותה עם תלמיד חכם. לא כמו שאומרת הגמרא, מסכת פסחים דף ממתת עמוד ב', כל הנותן ביתו לעם הארץ. אם אתה נותן את הבת שלך לעם הארץ, אחד בלי תורה, ככופתה ומניחה לפני הארי, אומרת הגמרא. כאילו קשרת אותה ושמת אותה לפני ארי אריה. לקחת אותה לג'ונגל הספארי, קשרת לה את הידיים, שמת את הבת שלך בתוך הכלוב עם אריה, אם תיתן אותה לעם הארץ. למה? עדיף תעשה את זה ולא תעשה את זה. למה? עם הארץ? יבגוד בה, יזלזל בה, לא יעריך אותה, יעשה אותה כמו שפחה וסמרטוטה, לא יעריך אותה כשום רגע. הוא לא יודע מה רצון השם, הוא לא יודע מה ההלכה, הוא לא יודע בדיוק איך להתנהג לאישה, הוא לא יודע מה זה להעריך, הוא לא יודע איך להתנהג, הוא לא למד את ההלכות האמורות, איך מנהלים ומה זה שלום בית. אבל בעם ישראל, קנתן אותה באמת כמו שצריך לתלמיד חכם, אז אריה יאכל אותה בדקה, יאללה, תעלתה לגן עדן באותו שנייה, באותו רגע. אבל לא הוא אותו אחד שלא יודע איך להתייחס אליה, כל החיים יאמלל אותה. כל החיים יאמלל אותה, את אותה אישה. אז כל אישה בת ישראל וכל אחת תתחזק ותחזק בזה בנות ישראל אחרות, להרבות בילודה כמה שיותר. כמה שיותר להרבות בילודה. בזה עם ישראל עומד. במצרים, נשות בנות ישראל שהיו שם, אומרים להם, כל הבן הילוד היהור אתה שליחו, וכל הבת החיים. עומדים, אם את הולדת ילדים, הם הולכים למוות, למיטה הולכים הילדים. ואנשים תחת התפוח עוררתיך, אומר המדרש, אנשים היו, הבעל בא הביתה, מתקשטת לכבודו, מתנאה לכבודו, לרצות אותו ושיחשוק בה, שהיא תפרה ותרבה ותביא עוד ילדים. היא תפרה ותרבה ותביא עוד ילדים לעולם. זה מה שהיה במצרים, שהיא אומרים לה, אם את יודעת את הילדים שאנחנו הולכים למוות, אני אביא ילדים, זה הגאולה של עם ישראל תלויה בזה. אין שליחות יותר גדולה לאישה לבת ישראל בעולם הזה מלפרות ולרבות ביותר אישה נשואה, כן? מלפרות ולהביא כמה שיותר ילדים לעולם הזה. אין לך שליחות יותר גדולה. זו המשימה הכי גדולה שלך בתוך אמא בעם ישראל. בתור אישה שהתחתנת בעם ישראל. אין לך משימה יותר גדולה מזאתי. לא הקריירה שלך, לא כל שום דבר שאת מדמנת לך בעולם הזה, זו השליחות והמטרה הגדולה והנהלת ביותר. ומי שמקל בזה ראש, אתה מתעסק בדיני נפשות. גם אתה וגם את.
גם אתה וגם את. וגם אותם נשים שהן לא זהירות בזמן הטבילה שלהן, ולא לטבול ודוחות את הטבילה, דיני נפשות, ואת אולי באותו ללכת להוריד נשמה גדולה על העולם הזה? אז כמה חשוב להקפיד על דיני הבדיקאות והכל, טבילה בזמן, וסופרת שבעה נקיים, והפסק טהרה, ועושה בדיוק מה שצריך להגיע בזמן לכל דבר ודבר. זה רצון השם, לתת את הדעת על הדברים הללו. כי בזה מקיימים את הייעוד של עם ישראל, חס ושלום, אם לא, חורבן, חורבן, כמה הפלות. 20,000 הפלות רק רשומות מעבר להפלות הפיראטיות שמתבצעות פה כל שנה. הפלה רשומה רק 20,000 בכל שנה פה בארץ ישראל, פה בארץ שלנו. 20,000. יש כפול ויותר מכפול מאותן אלה שלא רוצות שזה רשום לבתיק הרפואי שלה. אז היא לא עושה את זה בכלל, עושה את זה בצורה פיראטית, משלמת 15,000-20,000, עושה את זה בצורה פיראטית. שם ישמור. זה שואה רוחנית הדבר הזה, זה שואה הדבר הזה, יותר חמור משואה הדבר הזה. השם ישמור מהדברים הללו, אז כל אבא, אבות יחזקו את בנותיהן, וכולם יחזקו, ותהיו חזקים בדעת שלכן. כל אותן נשים, בעבר לא שמעתם דבר כזה, תשאלי את הסבתא שלך, את האמא שלך, 12, 10 ילדים, בלי סוף, מביאה, רק יודעת שזה הבריכה שלה בתור אמא, בתור... לא, אין, למה היו חזקות בדעתן? היא רק שמעה, היא כבר אולי חודש וחצי, חודשיים, יכול להיות שהיא לא עשתה בדיקת הריון, שלושה חודשים, גם פתאום היא לא שמה לב, פתאום היא בהיריון. רק היא שמעה, פתאום מתחילה כל מיני מיחושים כאלה ואחרים, עד אז עד שזה, היא לא שמעה, אין לו כלום, למה? אבל היא שמעה היום. טוב, יש דיכאון אחרי, יש דיכאון בהיריון, יש דיכאון אחרי לידה, יש... כל הדברים האלה, זה רק מכניס אותך לדיכאון. חוסן מנטלי, חזקה בראש שלך תהי, חזקה בראש שלך. והחוסן המנטלי הזה, זה מה שחסר בדור הזה. זה מה שחסר בדור הזה. וכל מיני דברים אשרייך על כל בחילה ועל כל הקאה ועל כל מה שאת עוברת ועל הכל תודי לקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע. כמה נשים מתפללות בורא עולם פרי בטן, בורא עולם פרי בטן, בורא עולם פרי בטן, שנים יש כאלה מתפללות. למה ככה ולמה ככה? כתוב בתורה בצער תלדי בני בעצב. מה לעשות? זה אחד הכללות, אין מה לעשות. אבל תשמחי כי את הולכת להיות אמא. במקום לראות את זה, אבל כל פעם מסתכלים על איפכה מסתברה. כל פעם מסתכלים על, על התוצאה בצורה אחרת, בהסתכלות אחרת. למה ככה? להסתכל כל פעם בהודעה להשם על מה שהשם נותן. הכל מאיתו יתברך. הכל מהקדוש ברוך הוא. וזה הנקודה להיות חזקים בדעת, להיות חזקים בראש. מנטליות חזקה שיהיה לכל אישה, לכל בת ישראל, ולראות רק את המטרה לנגד העיניים. כל גבר וכל אישה, כל אחד בשטח החיים שלו. לראות את המטרה מול העיניים, ולהיות חזקים מנטלית כל דבר שעובר עליך בחיים. אמונה, ביטחון אבסולוטיים באלוקים. שיש לכם את זה, לא חסר לכם שום דבר. אלוקים איתך, הקדוש ברוך הוא איתך, איתך בכל רגע ורגע. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, לא חסר כלום. אתה דורש את הקדוש ברוך הוא. בזמן הזה שאנחנו נמצאים בו, עם ישראל עבר דברים לא פשוטים ולא פשוטים בכלל. לא פשוטים בכלל. הגמרא אומרת, מסכת ערכין אומרת שם הגמרא דף י"א עמוד ב', אומרת הגמרא מסכת שבת דף ל"ב, מסכת סנהדרין דף כ"ח עמוד, אומרת שם הגמרא בבא בתרא, קי"ט עמוד ב', מסכת תענית דף כ"ט, מגלגלים זכות ליום זכאי וחובה ליום חייב. הזמנים הללו, בפרט יום תשעה באב ט' ועשרה באב, אלה זמנים מאוד מאוד קשים, היינו בגמרא בתענית דף כ"ט, זמנים מאוד קשים לעם ישראל, שהרבה חובות לאורך הדורות השתלשלו וקרו לעם ישראל בזמן הזה. שני בתי המקדש נחרבו ביום הזה. גירוש ספרד ביום הזה. זה קרה דווקא ביום הזה. ההתנתקות שהייתה בשנת שם, בשנת לפני 13 שנים, זה גם קרה ביום הזה של י' באב. הכל קרה דווקא בימים הללו. למה? מגלגלים זכות ליום זכאי וחובה ליום חייו. הימים האלה הם ימים שיש בהם חובה. הם ימים שדרושים זהירות, הם דרושים שימת לב, שהסתרה אחרה קיבלה על בהם כביכול שליטה. לכן אנחנו נזהרים, לא עושים דברים שהם לא יעשו, לא הולכים לכל מיני מקומות שהם מסוכנים, כל מיני, השם ישמור לה תקום פעמיים יוצר השום, כל מיני אסונות שקורים בזמן הזה. לכן מה שצריך כל אחד ואחד, לראות, לבדוק בתוכו, בתוכו, מה אני עושה? האם אני באיזשהו מקום נעכב את הגאולה של עם ישראל? האם יש איזה אבון שאני עושה או שאני עושה, אישה צריכה להסתכל בתוך עצמה, שאת מעכבת את הגאולה של עם ישראל אולי? ומשהו פה קורה לא בסדר? כותב רבי יונתן אייבשיץ, בספרו יערות דבש הוא כותב, כשאומרים ברכת בוני ירושלים צריך להוריד דמעות על החזרת קרן דוד, כי תכלית השלמות האנושית, הוא כותב. ואם אין לנו את ירושלים, למה לנו חיים? כך הוא כותב. אם אין לנו את ירושלים, למה לנו חיים? ואם הלחמה לקוראים בכי וקינה על חורבן ירושלים,
לא חשו ומבלי ציון, איך לא נחשה אנחנו? מלאכי מעלה בוכים על חורבן ירושלים. איך לא נחשה אנחנו? וחייב כל איש לומר, הרי אני מוסר נפשי על קדושת שמך, ואם ינני כדאי לראות בבניין ציון, אומר, במידה ואני מפריע ריבון לך, ריבונו של עולם, אולי אני עושה איזה אבון כזה או אחר, אולי בגלל הגאולה מתעכבת, אולי בגלל המידות, אולי בגלל התנהגות לא נכונה, אולי בגלל שאני, שהוא אדם הוא לא נאמן לאשתו, ועושה אבונות שהם ומחלל שבתות, ועושה דברים שהם לא יעשו, ובא לאשתו בנידתה שלא טבלה במקווה, ועושה דברים חמורים מאוד. אז יעשה תשובה, יתעורר, שיעורי תורה, אין דבר עומד בפני התשובה, זה הדבר גדול ביותר. אתה חוזר בתשובה, מתנקה מאבון. אבל אומר פה, אם אני עושה איזה אבון, או שאני לא זכאי לראות את המשיח, ואם אולי אני מעכב לך משהו, ואם אינני כדאי לראות בבניין ציון, והחזרת בית, מלכות בית דוד, אמות! הוא כותב. תהרוג אותי, אומר. אומר פה רבי נתן היבשיץ, יגיד האדם. אם אני מפריע לך במשהו, אבא שבשמיים. אם אני לא עושה את הייעוד שלי, אם אני עושה דברים בלי לחשוב, עושה איזה אבונות, לא מכבד את ההורים, לא מתייחס בכבוד לאנשים, מבזה, רומס, גונב, עושה דברים לא טובים. עזור לי הקדוש ברוך הוא שאני לא עושה לך כאלה צרות, תחזיר אותי בתשובה, תקרב אותי אליך אבא שבשמיים, שאני לא אעשה כאלה אבונות יותר. אמות, הוא כותב. ככה הוא מבקש, שאדם כמה יזהר שלא על ידו התגלגל, שחורבן בית המקדש נמשך חס ושלום, שזה לא בגללו, לא בגללו, שזה לא יהיה בגללו, ועד רבה, לדאוג לזכות את כולם כמה שיותר, שכולם יהיו זכאים. ריבונו של עולם כותב, תהרוג אותי, אל תעכב את המשיח בגללי, כך הוא כותב, רבי נתן היבשיץ, יגיד האדם. זה מה שצריך אדם לקווין בברכת בוני ירושלים, אומר רבי נתן היבשיץ. וזה העבודה שיש לקיים, להרגיש את המצוות, להרגיש את זה בלב, שאדם יחיה את זה בתוך תוכו, שאדם יחיה את זה בתוך הנפש שלו. כי מיום שחרב בית המקדש, כל יום כלתו מרובה מחברו, אין לך יום מאז שחרב בית המקדש, כל יום האבא יותר חמור מהיום הקודם. כל התבילות אומרת, הגמרא מסכת ברכות בדף למד אומרת שם הגמרא תל פיות, שכל התפילות שלנו מקוונים למקום הזה, לבית המקדש. כל התפילות של עם ישראל, איפה אנחנו מתפללים? אדם מתפלל כדוגמה בתל אביב לכיוון ירושלים, מתפלל בחיפה כיוון ירושלים, בדרום באר שבע לכיוון ירושלים, מחוץ לארץ כיוון ישראל, תל פיות שהמקום שכל הפיות שלנו, התפילות שלנו, עולות דרכו למעלה, למעלה, למעלה לעולמות העליונים. לעולה למעלה דרך המקום הזה, בית המקדש. המקום הזה חרב. וכל המשתף שם שמיים בצערו, כופלין לו פרנסתו. אם אתה אומר, ריבונו של עולם, תן את הזיווג או תן פרנסה, לא בשביל הפרארי שהוא חולם עליה, אבל לא בשביל הדברים הללו, לא בשביל ללכת לקנות חליפה ב-$10,000, שיתפרו לו דיזיין אישי, פרייבט קולקשן בשבילו, לא בשביל זה, לקנות איזה שעון יקר או איזה, לא, ריבונו של עולם, תן פרנסה, שאני אוכל לתת צדקות, אוכל לצדקות הרבים, אוכל לעזור לעניים, בתלמידי חכמים. כשיש איזה ילד שאין לו כסף לאבא שלו, להכניס אותו לתלמוד תורה, אני אלך אשלם עליו כל חודש. את 400, 500, 300 שקל האלה, אני כל חודש יהיה עליי. אולי ילד יהיה איזה נשמה אחת שיגיד שמע ישראל, ויהיה תלמיד חכם מעם ישראל, ויהיה לי איזה זכות קטנה בדבר הזה, שאני אוכל לממן דבר כזה. תן לי את הזכות הזאת, אבא שבשמיים, לעזור לאיזה משפחה ענייה, תפתח שערי פרנסה בשביל זה. שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה משמטף שם שמיים בצערך, בצער שלך, כופלים לך פרנסה. בעולם רצה, או שאפילו התפללת למשהו שאתה, בעולם תלך דאבל, כפול, למה? זה לא אינטרס אישי, לא בשבילך אתה רוצה. בעולם בוחן גם כליות ולב, אם אתה משתמש בפסוקים האלה בשביל האינטרס האישי, או באמת לשם שמיים. בעולם נותן לאדם, אם הוא באמת מכוון לשמו יתברך, אין דבר יותר גדול מזה. כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבטיכם, לשום את שמו שם, לשכנו, לשכונו תדרשו, ובאת שם, זה המקום הזה. זה בית המקדש. וגם גמרא בברכות למד ג' כל אדם שיש בו דעת, אומרת שמה הגמרא, כאילו נבנה בית המקדש בימיו. יש לך בך דעת. מה זה דעת חיבור? ואדם ידע את חווה אשתו. אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. מחובר בלב, בנפש שלך. כל הכולך אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע כמה צער, למה נחרב בית המקדש? אומרת הגמרא מסכת יומא דף ט', נבנה בבית המקדש ראשון, עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים. 70 שנה גלות בבל, חוזרים, בונים בית מקדש שני. בית מקדש שני, אומרת הגמרא, שנאת חינם. ראשונים, נתגלה עוונם, נתגלה קיצם, ידעו 70 שנה. שניים, לא נתגלה עוונם, שנאת חינם זה כותרת, עם הרבה ענפים, המון המון ענפים, בלי סוף ענפים. אם אתה שונא יהודי בלב שלך, לא אנשים ששונאים את התורה, ועוקרי תורה ושונא תורה, כי עליהם הכתוב אומר, משנאיך השם אשנא,
ומתקומך את קוטעת, לא עליהם מדובר. אם אתה סתם שונא יהודי בלב, אכל ויקחל, ואתה בפירוד עם יהודי, ואתה בברוגז מה שנקרא עם יהודי, ולא מדבר עם מישהו, את לא איתה ואתה לא איתו, סתם פירוד, סתם מחלוקת, במשפחה, בשכנים, בחברים, סתם גאווה מרוממת. אתה יודע שאתה כרגע אולי גורם לפירוד הגדול, ובגללך אולי לא נבנה בית המקדש. כי עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. תעורר התערות הדלתתה, תעורר התערות הדלילה. תעורר התעוררות מפה למטה, בעולמות האלה למטה, אתה תעורר התעוררות למעלה בשמיים. אתה תעשה פה שלום, ורולם עושה שלום למעלה. אומרת הגמרא בסנהדרין, דף חף, אומרת שם הגמרא, מביאה את זה, וגם דף ממתת מביאה הגמרא שם בסנהדרין. היה אדם גדול בעם ישראל שהיה ראש הסנהדרין. מי זה? אבנר בן נר, אומרת הגמרא. היה כל כך צדיק שעליו אמרו עליו גיבורים מלחמה. אבל מה כתוב עליו? כמות נבל ימות אבנר. זאת אומרת, הגמרא אומרת, היה גדול בישראל, ראש סנהדרין, אמרו עליו גיבורים מלחמה, גיבור מלחמה הוא היה, אבל כמות נבל ימות אבנר. אתה יודע איך הוא ימות? כמו נבל, אומרת הגמרא. ככה קרה לו. השם הרג אותו כמו נבלה. למה? יואב בן צרויה תקע בו חרב והרג אותו כמו נבלה. למה זה קרה לו? למרות שהוא היה צדיק גדול, הגמרא אומרת שהוא מת, דוד המלך נשבע. שמי שהרג אותו לא יקרת זב ומצורע מבית יואב כל הימים. כל המשפחה שלו היו מצורעים עד שיבוא משיח. והגמרא אומרת, באיזה צורה מבוזה הרג אותו אבל? שם יואב בן צרויה. שאל יואב את אבנר, סתם בא, שאל אותו ככה בשאלה, גידמת, איך הולצת? אישה בלי ידיים שצריכה ליצה מצוות חליצה, בית חלוץ הנעל, איך היא חולצת? אישה שאין לה ידיים, איך היא תעשה חליצה? אמר לו, תחלוץ בשיניה. אמר לו, תראה לי איך זה בדיוק, איך זה הראה לו, איך שהתכופף, תקע לו את החרב, הגמרא אומרת. אבל הגמרא שואלת, למה מת ככה? למה? הוא רואה המלך צדיק, למה הוא מת ככה בצורה כזאת? אומרת הגמרא, למה הוא מת? מפני שמנע משאול להתפייס עם דוד, אומרת הגמרא. אתה יודע מה הוא עשה? הוא מנע משאול להתפייס עם דוד, מנע את השלום שיכל להיות. מנעת שלום, מישהו בא שואל אותך, מה אתה אומר סיפור הזה? בוא נכבד את הלהבות, בוא נעשה שלום. זה, אל תסלח לו, זה רשע, איך הוא עשה לך, איך הוא עשה לו, מה הוא עשה לי. לא, אתה מציע לו עצה לא טובה, עצה אינטרסית. עם אינטרסנט שלי, אתה אינטרסנט אתה. זה מה שאתה עושה, בלי דעת תורה. אומרת הגמרא, למה הוא מת ככה? ראש הסנהדרין אתה תהיה, אתה תהיה גדול וחכם, גיבור מלחמה, צדיק באמת, והגמרא תעיד לך שאתה צדיק. אומרת הגמרא, ממנע משאול להתפייס עם דוד, לא נתן לשאול להתפייס עם דוד, כמות נבל ימות אבנר. כמו נבלה אתה תמות, תעשה תורה, מצוות הכל. אתה תערבב אינטרס אישי עם כל ענייני התורה והמצוות, אתה תערב את הלב שלך עם נגיעות אישיות מענייני התורה והמצוות, כמו נבלה. אין לך זכות, לא ישרת שרית ופלית בעמיו, לא ישרת לבן, לא ישאר לבן אדם הזה. הגמרא ביומנו ג' עמוד ב', כמה חשוב השלום. אומרת הגמרא, המתפלל צריך שיפסה שלוש פסיעות לאחוריו, ואחר כך ייתן שלום. למה? מכאן נמצאנו למדים שצריך להוריד מעצמנו למען השלום. אתה מתפלל, עושה שלום, שלוש פסיעות לאחורה. מכאן נמצאנו למדים בשביל לעשות שלום, צריך להוריד מעצמנו למען השלום. תוריד מעצמך. תוריד מהגאווה שלך, תמחל, תמחל על ממון, תמחל על כסף, פגעו בך, ציירו אותך, ביזו אותך, השפילו אותך ברבים, מה לא עשו לך? אבל השם אוהב את השלום. השם אוהב את השלום, לא את המלחמה. הוא לא אוהב את המלחמה, השם אוהב שלום. זה דרכו של האלוקים, של הקדוש ברוך הוא. ללחם זה לא בעיה, לא בעיה. גם סוס נלחם, גם ילד בן ארבע יודע לריב מכות, זה לא בעיה. השאלה שיהיה לך כוחות, אבל אל תשתמש בהם. אל תשתמש בהם, זה הגדולה. לדעת לא להשתמש בכוח שגם יש לך. לא כוח פיזי, לא כוח מילולי. אתה יכול ברגע אחד עם הפח על הכלל שלך להשפיל אותו. אתה יודע גם לסתום את הפה, לא לענות? השם, ריבונו של עולם, אתה תבקש באותו רגע מה שאתה רוצה, מה שאתה, מישהו בייש אותך, מה לך משהו, אתה יכול כרגע באותו רגע לגרום לו להתבייש שהוא פתח את הפה שלו בכלל. להגיד לו ולהזכיר לו איזה גנב הוא, איזה רשע הוא, ומה הוא עשה לאמא שלו, איך הוא לא חיבט את ההורים שלו, ואתה יכול ברגע לרמוס אותו, לעשות אותו, מה שהוא עשה לך פי מאה להחזיר לו, אבל אתה שותק. ריבונו של עולם, קבל דין שמיים. טוב השמיה ועד איש חלפו לבשתמע, אומרת הגמרא, מסר לצנרים בדף זין. מישהו בייש אותך, סתמת את הפה שלך, מאה מכות חסכת לך בשמיים. דוח חנייה, שברת יד, שברת רגל, כאב רגליים, כאב שיניים, טיפול שיניים, מנוע ברכב, מנוע מקרר, מזגן בבית, מאה מכות כאלה, אם מישהו זרק לך מילה בייש אותך וסתמת את הפה, אמרת, אך השם, תודה רבה. סתמת את הפה, טוב השמיה ועד איש חלפו לבשתמע. מאה מכות חסכת לך באותו רגע, סתמת את הפה רק. תוריד מעצמך בשביל השלום.
העיקר שיהיה שלום, זה מה שהשם רוצה. הגמרא אומרת, בסופן של חמש גמרות, יבמות קכ"ב עמוד ב', מסכת נזיר אומרת הגמרא, ס"ו עמוד ב', מסכת אומרת שמביאה הגמרא בברכות דף ס"ד מביאה את זה, כריתות כ"ח עמוד ב', תמיד למד ב' עמוד ב', אמר רבי אלעזר אמר רבי חננא, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. תלמיד חכם מרבה שלום בעולם, לא מלחמות. לא מלחמות, מרבה שלום. להרבות כמה שיותר שלום, זה רצון השם. זה רצון השם. אני אראה לו, אני אחנך אותו, כל אחד נהיה עבדי. כל אחד נהיה עבדי, חושב את עצמו. זה דרכה של תורה? זה רצון השם? לא, כיפה יש לו על הראש. זקן, שחור לבן, הוא כבר שם. נשארת בפעם, נשארת. נשארת עם האלה, עם החבר'ה, עם העבריין צעצוע שהיית פעם. זה מה שנשארת גם עכשיו. לא, לא, תחליט, או שאתה זה, או שאתה טהור, או שאתה טמא. תחליט מה אתה. תחליט בדיוק מה אתה. אתה רוצה ללכת לפי הדרך שלך, או לפי דעת התורה. ודעת התורה היא מאוד מאוד ברורה. מאוד מאוד ברורה, אדם כל אחד, כל רגע בחיים שלו צריך להתנהג. אז יודע, השם אוהב שלום. בגלל שנאת חינם, נחרב בית המקדש, ועדיין לא נבנה. ועדיין לא נבנה, בית המקדש. אומר, באיכה כתוב שם, במדרש איכה כתוב שם, והיה עיניי וליבי שם כל הימים. אומר הקדוש ברוך הוא, והיה עיניי וליבי שם כל הימים, זה המקום הזה, מקום המקדש. הגמרא בברכות בדף מונחת אומרת, על הפסוק לך השם הגדולה זו קריאת ים סוף, והגבורה זו מכת בכורות, והתפארת זו מתן תורה, והנצח זו ירושלים, וההוד זה בית המקדש. בית המקדש זה ההוד של הקדוש ברוך הוא. הגמרא בכתובות קופיות ב', למה ארץ ישראל אומרת שם הגמרא נמשלה לצבי? לומר לך, מה צבי הזה? אין אורו מחזיק בשרו, אף ארץ ישראל אין מחזיקה פירותיה. ככה הגמרא אומרת. והגמרא בשבת קופיות ת' עמוד ב', אומרת שם הגמרא, אין מבטלים תינוקות של בית רמם אפילו לבניית בית המקדש. זאת אומרת, אם אתה באמת רוצה לבנות את בית המקדש, אתה יודע מה תעשה? אתה יודע כל אחד מה יעשה? ייקח בשבת, יעשה כל מה שהוא יכול. יודע, יש חבורה של ילדים צעירים, מה עושים? שחקים כדורגל. תבוא עם ספרי תהילים, תקנה כמה, איזה 20-30 ספרי תהילים לכולם. כל מי שעכשיו עוזב את הכדורגל בא, מקבל פרסים, מקבל שוקולדים, מקבל ארטיקים, מקבל מה שהוא יביא לילדים, תשיב אותם. תן להם להגיד פסוקים, תן להם להגיד שמה ישראל. תן להם להגיד, ותורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, תחקוק בהם את התורה. תגיד להם כמה דברים על כיבוד הורים, על ערכים, על שיהיה לך פה נקי ולא לקלל לעולם. גם אם אתה שווה את החברים שלך מלכלכים את הפה, אני לא אלכלך את הפה שלי. לי יהיה פה נקי. גם אם הילדים יש חברה לא טובה, הם מקללים, הם מדברים לא נכון, אני אתרחק מהם. אני אשב בבית ספר, אני אשב בכיתה שלי, אני אשב ללמד עוד, אקרא עוד פרקי תהילים, כי עליך העולם עומד. לתת לילד קטן להבין שעליו, על תינוקות שלו ותינוקות של בית רבן, עליהם העולם עומד. כמה חשוב בית המקדש. לא מבטלים. תינוקות של בית רבן אפילו לבניית בית המקדש, ככה הגמרא אומרת. והגמרא בפסחים נ"ד עמוד ב' אומרת שם הגמרא, שבעה דברים נבראו קודם שנברא העולם, אחד מהם זה בית המקדש. מה זה הכוונה? איך נבנה קודם שנברא העולם? אלא לא, אומרת הגמרא בתענית בדפי, אמר קודשא בריך הוא לא אבוא בבית המקדש של מטה, עד שלא, לא אבוא בבית המקדש של מעלה, עד שלא אבוא בבית המקדש של מטה, אמר הקדוש ברוך הוא. הכל העולם הזה זה העתק, הכל העתק. למה יש לך 10 אצבעות בידיים? כי יש 10 ספירות עליונות. הכל העתק. כל מה שקורה איתנו, הכל העתק. הכל העתק של עולמות עליונים. אתה פה מרים יד על יהודי, תדע לך, כאילו הקטע נשמתו למעלה בשמיים. אותו דבר, הכל העתק. כל מה שקורה איתנו, כל אותו דבר. אתה הלבנת פניו של יהודי, כך לקחת ליד כל פעד צדיקים למעלה בשמיים, אלא את הפניו של את הנשמה שלו. איפשהו נמצא במקום השבוע. לא עושים דברים כאלה, לא עוברים על רצון השם. זה הדברים האלה, עליהם חס ושלום חורבן, או עליהם יבוא ויבנה בית המקדש על הדברים הללו. ואומרת הגמרא ביומן נ"א עמוד ב', אומרת שהגמרא, מי שלא ראה בית המקדש בבניינו, לא ראה בניין מפואר מעולם. מי שלא ראה בית המקדש בבניינו, איזה פאר, איזה אדר. כמו שאומרת הגמרא, אין עניות במקום השירות. אין עניות במקום השירות. אתה רואה בית כנסת, אתה רואה ספסלים משנת התרתח. לך לגבי, תגיד לו כמה עולה כיסא, 700 שקל, כמה כיסאות צריך? 50? בבקשה, קח ממני, מקדמה, תתחיל לאסוף מאנשים, תקנו ספסלים וכיסאות אחרים לבית הכנסת. אתה רואה, צריך לצבוע את בית הכנסת. בבית שלך, היית רוצה שיהיה ככה במקום לא צבוע, או מוזנח, או ריצוף לפני 100 שנה? לא. לפאר את בית אלוקנו, לרומם את בית אלוקנו. לך לגביים מאחראי, כך ממני תתחיל. תתחילו לאסוף כסף פה בשביל מכל הציבור, תגיד להם עושים מגבית בשביל בית השם.
לפאר אותו את בית השם, יותר מהבית שלך תפאר את בית הכנסת. זה רצון השם, רק שימת לב, לשים לפתוח את העיניים, לראות מה קורה סביבנו, לראות מה אנחנו, איזה פעולות אנחנו יכולים לעשות בשביל לקרב ולזרס את הגאולה של עם ישראל. אומר התנא דבי אליהו על הפסוק, מושיבי עקר את הבית, זה בית המקדש. אמר הקדוש ברוך הוא, בתוכו וברא כל העולם כולו, מסוף העולם ועד סופו, שנאמר, השם בחוכמה, שבחוכמה יסד ארץ, כולל שמיים בתבונה, בדעתו תאומות נבקעו. בפרק ח' הוא כותב את זה התנא דבי אליהו. והוא מביא וממשיך ואומר, אשריהם הצדיקים, פרק י"ח, אשריהם הצדיקים שאין שולט בהם ומעשה ידיהם, שכן מצינו במשכן שעשה משה שלט בו שונא ולא נהפך שולחנו על פניו. אבל משכן שעשה שלמה שלט בו שונא ונהפך שולחנו על פניו. על מלמקדש האחרון שעתיד הקדוש ברוך הוא לבנותו בעגלה ובזמן קריב, לא יקרא ולא ישלוט בו שונא לעולם, והקדוש ברוך הוא ידר בו לעולם ולעולמי עולמים. בית מקדש ראשון, אם משה רבנו היה, המדרש אומר, מעשה של המעשיו של משה רבנו, קיימים לעד. אם משה רבנו נכנס לארץ ישראל, בונה בית המקדש, אז כתוב שם, או עם ישראל, חס ושלום, או זה, אז מה שהלך כפרה על עם ישראל, שילח חמתו על עצים ועל אבנים, משה רבנו לא נכנס, ועם ישראל נשארו בחיים. אם משה היה רבנו נכנס ובונה את בית המקדש, חס ושלום כללה, מישהו הפה יצר, מה שהיה פה צריך ללכת למיטת הדין, אין מה לעשות, עבדו עבודה זרה, זה כתרו גדול. תדע לך את זה, אתה באת על אישה בנידתה שהיא לא אשתך וטבלה במקווה, ושכבת עם אישה שהיא לא אשתך, ובזמן שהיא תורה וטבלה במקווה, תדע זה חורבן לחיים שלך. תדע לך, אתה מחלל שבת, אתה שורף את השבת, בור עולם שורף אותך, אין משהו אחר. שרפת את קדושת השבת שסגור לקדושה שלך בשביל סיגריה מטופשת שהדלקת, בשביל נסיעה ברכב לים, בשביל קדושת שבת שרפת אותה. אל תתפלל למשרפות בחיים שלך אחרי זה. אל תתפלל הגמרא בשבת, אמר שמה, קופיוטט, אומרת שמה הגמרא, כל מקום שיש בו חילול שבת, שריפה ודלקה מצויה בו. אל תתפלל שקרה לך דברים כאלה. אל תתפלל שהחיים שלך נשרפים, שהממון שלך נשרף, שהבריאות שלך נשרפת, שהפרנסה שלך נשרפת, שהזיבור שלך נשרף, ששלום הבית שלך נשרף, שהילדים שלך נשרפים. אל תתפלל. אתה שורף את השבת, בעולם שורף למי ששורף את השבת. קודש היא לכם, מחללי ימות יומת. כל אחד יבין טוב טוב, קדושת השבת זה כל הברכה שלו בחיים, מחללי עמות יומת. קודש היא לכם. זה כל הברכה של כל אדם. וככה הגמרא אומרת שמה. וממשיכה הגמרא בסנהדרין דף חף, אומרת שמה הגמרא, ג' דף חף עמוד ב', ג' מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ, להעמיד להם מלך, להכריז זרו של המלך ולבנות להם את בית הבחירה. ג' מצוות, שלוש מצוות. להעמיד להם מלך, להכריז זרו של המלק ולבנות להם בית הבחירה. ואומרת הגמרא בסנהדרין, אומרת שמה קובדה לדמות בית על הפסוק באיכה, בכה תבכה בלילה, שתי בכיות הללו, למה אמר? רבא אמר, רבי יוחנן אמר, אחד מקדש ראשון, ואחד על מקדש שני בלילה, על עסקי לילה שנאמר, ותישא כל העדה ויתנו את קולם, ויבכו העם בלילה ההוא. ואמר רבא, אמר רבי יוחנן, היום, אותו היום, ליל תשעה באב היה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה לחינם, אני קובע לכם בכייה לדורות. אתם בכיתם סתם בכייה לחינם. סתם בכיתם. סתם על מה, אתם, על מה אנשים בוכים, ולא טוב להם, ורע להם, וכאילו כל מה שלא... תודה להשם על כל שנייה. על מה שיש לך. על זה שקמת בבוקר, הנחת תפילין. על זה שפשוט קמת בבוקר והנחת תפילין, תחפש על זה, רק על זה, רק קמת בבוקר, רבי שמעון כותב בזוהר, פרשת ויקל, דף קוף צדיק ט', אומרת שם הגמרא, אומר רבי שם רבי שמעון בזוהר, אדם שמניח תפילין, שבשעה שמותר בציצית ותפילין, ארבעה מלאכים מזדמנים, ואומר שם רבי שמעון, ואומרים המלאכים, אבו יקרא לדיוקנא דמלכא, אבו כבוד לדיוקנא מלך. מה עשית? שמת כתר של תפילין על ראשך, בזרועך, התעטפת, התעטפת באותה תלית של מלכות עליך, אותו יוצא איתך רושם, כל מי שראה אותך, יראו להם, שרו כל פועלי אבן. ושרו, זזים ממך כל אותם שרוצים להרע לך. למה? יש לך אורות מקיפים ופנימיים עליך בתוכך. אז יראו להם, מזיז מלאכיך בלה. היית צריך להיות לך תאונה, יראו להם, פנה לך את הדרך, תתעכב כמה דקות, התאונה לא תקרה. דוח חנייה, בורא לה, מזיז לך, מישהו יתפוס אותך, שוטר על משהו, מזיז, הכל מורר לה, פנה לך את הדרך, למה? אבו יקרא לדיוקנא דמלכא, תנו כבוד לדיוקנא המלך, שמת תפילין עליך, הנשמה שלך נראית אחרת. בורא לה, מזיז ממך את כל הדברים הלא טובים, חולאים, רעים ונאמנים, מזיז ממך את הכל. יש איזה שידוך מקולקל שאת לא טוב שתדלך, תצא איתו,
בורא עולם הזה פתאום שם לה בראש, לא, לא, אני לא רוצה לצאת איתו, לא, לא, לא רוצה. שם לה, שם לו בראש. לא, אני לא רוצה אותה, למה? מי שם, מי הזיז לכם? מי שם לכם את כל זה? כמובן, הכל בדעת תורה. היום אנשים מתנהלים בשידוכים, דמם בראשם. דמם בראשם בכל איך שמתעסקים בענייני שידוכים. איך שמתעסקים. לא מחזירים תשובות, לא מעניין אותו, יוצא מאחר אל הפגישות, לא מודיע, שם ישמור איזה דברים. אתה אחראי, אתה בן אדם או שאתה סמרטוט? ככה מתנהגים לבת ישראל? ככה היא מתנהגת? לא, מצצל אליה, לדבר איתה, לקבוע איתה, עוד דרכה, דרך שטחנית, שטחן, משהו, עוד... היא לא עונה לטלפון, החליטה לא לענות, לא מזה. בחורה בת 33, בחורה בת ישראל שעוד לא התחתנה, רוצה להתחתן, מציעים לה שידוך, הולכת להיפגש בשידור, או מתחילה בשביל להגיע להיפגש, פתאום היא, טוב, נתנו לה להחליף טלפונים, לבירורים וכולו וכולו, פתאום לא עונה. למה? לא, אחרי שבועיים חוזרת. כן, חיפשת אותי, חיפשתם אותי. עפיפון בלי חוט אנשים, מה זה הדברים האלה? מה זה הדבר הזה? ככה מתנהלים? ככה מתנהל אדם אחראי? ואחרי זה הוא לא מבין למה בגיל 40 מעניין, ריבונו של עולם, עשיתי את כל הסגולות, מה לא עשיתי, למה הזיווג לא בא? איך התנהלת בחיים שלך? איך התנהלת בחיים שלך? בחיים שלך? מה עשיתם? איך התנהלתם? איך דיברתם? פגעתם במישהו בדרך? באת לפגישה ואמרת לה, על הבחורה, אולי שיש לה קצת עודף משקל של איזה 10-15 קילו, יהודי בת ישראל לא מספרת לך, והבחור מספרת, אומרת שיצא לפגישה, ואם זה נורמלי הדבר הזה, יצא לפגישה, והבחור אומר לה, היא קצת, קצת יש לה קצת עודף משקל, מה דעתך על דיאטה, הוא אמר לה? ככה מדברים לבחורה? מה למדת בחיים שלך? מה אתה בלוק? לא למדת כלום בחיים שלך? מה דעתך על דיאטה? רמסת אותה. מה דעתך לא להיות סתום? מה דעתך על זה אולי? לא להיות, לא להיות אדם דיסלקט לגמרי? מה דעתך על זה אולי? טיפה אנושיות להיות בן אדם? מה קרה? אתה לא יכול לעלות קצת במשקל? אז מה קרה? מה זה אומר? מה זה אומר? או בת ישראל אחרת התחתנה עם בעלה, אחרי 20-25 שנה שהם מסויים, פתאום קצת נחלש במצב הרפואי שלו. לא, לא, אין לי מה, או, מתגרשים, מתגרשים. את מתגרשת? למה? מה? אתה רוצה לטפל בו? לא לעזור לו? לא להיות איתו בזמן, אז מה, שהכל היה בסדר 25 שנה, כאן קייצת כרטיסי אשראי שהוא נתן לך, והכל, והכל, הכל היה בסדר. עכשיו, זה האהבה באמת, זה האהבה שאת קריאה בדבר, גברת. אז את מפרקת בית, אם היה קורה הפוך, את היית צריכה אותו, היה לך איזה חולי, הוא היה זורק אותך, איך היית מרגישה? טפל בה, תהיה איתה, טפל באשתך, תהיה איתה, לא משנה מה היא עוברת, לא משנה מה הוא עובר. תהיו אחד עם השני, את לא משנה מה יקרה. לא משנה אם אתם צריכים לגור באוהל ברחוב, תגור באוהל, תהיו ביחד. באוהל תהיו ביחד העיקר. לא להיפרד אחד מהשני. להיות שם אחד בשביל השני תמיד לעולם ולמי עולמים. ולא להסתכל קודם כל על עצמך, להסתכל קודם כל על אשתך. ולא אתה לעצמך, קודם כל על בעלך. זו אהבה, זו אכפתיות אמיתית. ככה בונים, זה רצון השם. זה רצון השם. מי שלא יעשה את הדברים בצורה כזאת, בצורה הזאת, אחרי זה הוא לא מביא למה חורבן. לחורבן קטן מביא לחורבן גדול. חורבן קטן צריך בשביל להביא לחורבן גדול. דבר קטן. תלמידיו של רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה, פסח הכל. 24,000 תלמידים מתו, גדולי עולם מתו, מתו, לכו מפה, לא רוצה לראות אותך, כמו אומר בורא עולם. אם אתם כבוד אין לכם, לא משנה כמה תורה יש לך. אם אין לך דרך ארץ, אם אין לך הנהגה, אם אין לך יראת שמיים, אם אין לך להתנהג בכבוד לחברך, אם אין לך עין טובה לחבר שלך, לפרגן לכולם, שיהיה לך טוב, שכולם תשמח בשמחתם של כולם. אם אין לך את זה, מה אתה משחק אותה דתיים, כיפה, מה אתה, על מי אתה עושה, חושב, עושה כוסות רוח למית, עד למת אתה? מי אתה חושב, מה אתה עושה? מה את חושבת, את באה עם כל הדברים והכל, בנות ישראל היא כבר דתייה, היא כבר שומרת, למה לא 100%? רבנו בחיה כותב, אין חיסרון כחיסרון השלמות. אין דבר יותר חמור מזה מחיסרון השלמות. אתה כבר עשית, בנית בית, עשית הכל. לא שמת, אין אור במקום שצריך להיות, לא שמת נקודת חשמל במקום הכי חשוב. אז מה זה, מה עשית? אין חיסרון כחיסרון השלמות, אומר רבנו בחיה. אין דבר יותר חמור מזה. זה החיסרון הכי גדול שיכול להיות, חיסרון השלמות שקיים. תעשה דברים, תעשה אותם בצורה מושלמת, כמו שהשם באמת רוצה. אותו דבר בת ישראל, כבר דתייה, כבר שומרת, כבר עושה כמעט הכל היא עושה, רק באיזשהו מקום היא מחליטה,
לא, החצאית היא לא תעבור, היא תהיה קצת על הדברך והכל, וקצת אולי למעלה, אז מה את עושה? מה ההבדל? מה, אז למה את לא שם חציית ארוכה כמו שצריך, לפי גדרי הלכה וגרביוני כמו שצריך, וחולצות כמו שצריך, וסוגרת את עצמך כמו שצריך, שיהיה כמו שצריך הדברים הללו? למה בצורה כזאת? למה ככה? הגמרא אומרת במסכת יבמות, דף קט עמוד ב', אומרת שם הגמרא, ובעבודה זרה דף כ"ה, אישה כלי זינה עליה, אומרת הגמרא. תדעי את זה טוב, כלי הנשק שלך עלייך. את יכולה להרוג אנשים, להרוג. חוסר צניעות של אישה זה לרצוח נשמות. זה מחטיאת הרבים. זה לרצוח נשמות, מה אנשים לא מבינות? אז חצאית ארוכה כמו שצריך, לבוש כמו שצריך, צניעות בצוואר סגורה כמו שצריך. ואם קנית בגד לא נכון, לוקחת תופרת, עושה תוספת, עושה מה שצריך, מעריכה, כל מה שצריך שיהיה יותר צנוע, שלא יהיה שקוף, שלא יהיה צמוד לגוף. אין חיסרון כחיסרון השלמות. אז על מי הדתייה מזויפת? על מי את עובדת? על מי אתה עובד, על הדתי, שאתה חושב את עצמך דתי? כמה להיות שלמים, להיות באמת שלמים. אתה יכול להיות עם ג'ינס וטישרט ובורא עולם אוהב אותך ומעריך אותך יותר מכל צדיק שיש, שקיים בדור אולי אפילו, כי הוא לא עובר את מה שאתה עובר. ואת יכולה להיות בחורה שרק התחילה, רק התחילה את התשובה שלה, אבל כמה השם אוהב אותך, כמה השם מעריך אותך, את פועלך, את המסירות נפש שלך למען הקדוש ברוך הוא. את זה שאת יוצאת ממקומות לא נכוני, ואפילו היה לך איזה חבר או משהו, פתאום אני מצטערת, אני חותכת, לא, יראת שמיים, אני הגבר הבא שלי, זה בא לי איתו לחופה, אני הולכת. זה מה שהשם רוצה. הגמרא אומרת, מסכת סוטה, אומרת שם הגמרא דף כ"ב, אמר רבי יוחנן, למדנו יראת חטא מבתולה. רבי יוחנן שמע להי בתולה, אומרת שם הגמרא, דנפלה אפה, וכאמרה, ריבונו של עולם, ברת גן עדן, מנת הגהן, ברת הגהנום, ברת הצדיקים, ברת הרשעים. יהיה רצון מפניך, ריבונו של עולם, שלא יקשלו בבני אדם. והיא צנועה צדיקה, לבשה בגדרי צניעות, הכל. אבל ריבונו של עולם, יהיה רצון שלא יקשלו בבני אדם, מתפללת על זה. ומה היא מתפללת? שבני אדם לא יקשלו בה. אבל הצדיקה צנועה, את לא מכשלת הרבים, מה את רוצה? אז על מה את מתפלת בעצם? היא אומרת, ריבונו של עולם, במידה ומישהו יקשל בי ואתה תסבול, לך בורא עולם יצר מהדבר הזה, תעשה שלא יקשלו בבני אדם, תעשה הכל מה שאתה רוצה, רק שלא יקשלו בי. על כך שאתה אל תסבול אבא שבשמיים. אתה, שאני לא אגרום לך סבל, ריבונו של עולם. ככה בת ישראל מסתכלת. אני לא אגרום סבל לקדוש ברוך הוא. נכון, אני לא אגרום סבל אבא שבשמיים. אתה תגיד לעצמך, איך אני לא גורם לך סבל? מספיק הצער שיש לך, ריבונו של עולם, שבית המקדש חרב. מספיק. ואומר רבי יוחנן, אני מפעם נכנסתי לאיזה מקום, אומר רבי יוחנן, לומד ממנה, למדנו יראת חטא מבתולה, מסתכל על עצמו, מה אני לומד? כל דבר שאתה רואה בחיים שלך, תראה באור המוסר, מה אני רואה פה? מוסר אליי לחיים שלי. איזה מוסר אני רואה פה? איזה הנהגה אני רואה פה? אתה הולך להתפלל במקום, אתה רואה יהודי שעומד שליח ציבור, ואותו יהודי מגיע, התחיל כבר בתפילת מנחה, והתחיל כבר אשרי יושבי ביתך. מגמר הפרק תהילים, קדיש ועמידה. מגיע יהודי עזוי לגמרי, עזוי לגמרי. מגיע, נכנס לבית הכנסת, חכו לי רגע, אני הולך רגע להתפנות דקה, חכו לי, אל תתחילו את המניין, חכו לי, אני מתפנה ואני בא. אותו עכשיו, אותו יהודי, אז אין, ודאי שהוא חוטא, ודאי שעדיף תהיה בשעה, תעשה דבר כזה, אתה סתם תיחד את ציבורה, ואבון על הצוואר שלך, מה זה תחכו לי, מי אתה? מי אתה בדיוק? מי שאתה לא תהיה לא מחכים לך. מי שאתה לא תהיה, אין דבר כזה חכות לך. התחילו ציבור, תדאג פעם הבאה, אתה להיות בזמן, או שתחכה למניין הבא, או שתתפלא איתם. תחכו לי. אבל אומר השליח ציבור לעצמו, הרי נכון שהוא עזוי, ולפי ההלכה אסור לשמוע אותו, אבל אם אני באמת כרגע מחכה לו, אם אני כרגע מתחיל בכל זאת, אומר קדיש, הוא יבוא עכשיו מהבית הכיסא, יבוא ויעבור הדקה הזאת, והוא יראה שאני לא חיכיתי לו, ויראה שאנחנו באמצע תפילה כבר. יגרם לו צער לבן אדם הזה. למרות שהוא עזוי, עזוי הבן אדם, הוא לא פועל לפי דעת תורה. יצא שליח הציבור, עמד, זז מלפני העמוד, אמר מי שרוצה שיעמוד, אני לא רוצה להיות שליח ציבור. לא רוצה להיות שליח ציבור. למה? אני לא אגרום צער ליהודי. הוא עזוי, נכון? הוא לא בסדר. לא רוצה, לא על הצוואר שלי, אני לא רוצה לגרום צער לבן אדם. למה אני לא רוצה לגרום לו צער? ככה זה תורח המידות. ככה יהודי מתנהג, רואה את כל דבר באור המוסר. אתה לומד גמרא, אתה לומד הלכה, אתה רואה כל דבר באור המוסר. מסתכל על כל דבר, איך השם בדיוק היה רוצה שאתה תלך ותראה את הדבר הזה. אתה רואה את הגמרא במסכת שבת, שאומרת הגמרא, דף סמכתת עמוד ב', אומרת שם הגמרא, שהיה אדם מהלך בדרך או במדבר, ואינו יודע מתי שבת. הלכת בדרך, במדבר, ושכחת את הספירה, איזה יום אתה נמצא, אתה לא יודע מתי שבת, אומרת הגמרא. מה אדם עושה? אומרת הגמרא, מונה שישה ימים ומשמר יום השביעי.
מונה שישה ימים, סופר שישה ימים מהיום, אפילו זה אולי יום שלישי. מה עולה לך, מה אתה עושה? סופר מהיום שישה ימים, ושומר שבת ביום השביעי, ועושה קידוש ועושה מה שאתה יכול, כאילו זה שבת המלכה. ביום השביעי. מה אתה לומד? אתה רואה את ההלכה הזאת. נפסק להלכה, שולחן ערוך אור החיים כמובן, סימן שין דלת מם. נפסק להלכה, זה מה שאתה צריך לעשות. מה אתה לומד מכאן? לא משנה באיזה מצב בחיים אתה נמצא. תתחיל לספור מחדש. תתחיל להתחיל מההתחלה. הפכת אבונות חמורים. תתחיל מההתחלה. מה שהיה היה. תתחיל מההתחלה. תשובה אמיתית, יראת שמיים. שיעורי תורה, חוק ולא יעבור, להגיע לשיעורי תורה. ללשום תורה, יראת שמיים כל הזמן. מתחיל מההתחלה, סופר מחדש, לא קרה שום דבר. לתת ליצרה לקבור אותך עוד יותר עמוק, בוך קרה והכפרהו. ככה אתה לומד, ככה אתה רואה את הדברים באור המוסר. זה מה שהשם רוצה. ככה רבי יוחנן. אומר רבי יוחנן, אני הכנסתי פעם לאיזה מקום, התפללתי שאף אחד לא יקנה בי. הרי חכם גדול, יפה תואר, יפה מראה, גמרא בכל דף כ'. יפה תואר, יפה מראה. שאף אחד לא ירגיש שיש בו, שלא יקנה בי, שלא ירגיש בו, או בחוכמה שלו, ככה, לעולם, שיהיה צנוע האדם הזה. יאיר פנים לכולם, יראה אדם, יאיר לו פנים, יגיד שלום. יקבל אדם בספר פנים יפות. שאף אחד לא יבין, לא ירגיש בלב, תהיה לו, תראה איזה חכם הוא, למה אני לא זכיתי. חשבתי ככה פעם, רבי יוחנן אומר לעצמו. זו הבחורה הזאת, אותה בת ישראל, עמדה אותי, רתחת אותה בחורה, אותה בת ישראל. היא לצנועה, אבל הצער של השם חשוב לה. לא הצער שלי, לא מעמיד ראש מני, הצער של הקדוש ברוך הוא, זה מה שחשוב. ולכל אחד צריך להיות לנגד עיניו, בפרט ובפרט בעמים הללו. בפרט ובפרט בעמים הללו. כמובן, כמובן, מלבד ימי התענית, קבעו ימיך, קבעו חז"ל כמה הלכות, כנזכר לחורבן של בית המקדש, במאמר מסכת בבא בתרא, אומרת שם הגמרא דף ס' עמוד ב', מביאה כמה וכמה הלכות שנזכרים לחורבן, שתמיד נזכור את החורבן לנגד עינינו. שולחן ערוך אור החיים סימן תף קוף סמך. אומרת שם, אומר מביא שם מרן, שיש להשאיר מול פתח בית מקום שאינו מסויד בשטח המה על המה. אתה בונה בית, תשאיר מקום המה על המה שאינו מסויד. לא צבעת אותו, למה? זה זכר לחורבן. אין דבר שלם, עד שיבוא המשיח אין דבר שלם. עד שיבוא מלך המשיח בנה בית המקדש אין שלמות. שלמות זה יהיה אז. יש לשבור כוס או כלי חרס בחתונה, רמה או החיים, סימן תף קוף סמך סעיף קטן ב'. ההלכה הזאת כמובן שני התלמיד, שני המעשים המסופרים בגמרא מסכת ברכות, תף למד א'. שמה שנאמר שם, מה שנאמר שם, שרבה ביד רבינה ורבשי ששברו כלים כדי למנוע שמחה יתרה בשעת חתונה. למנוע שמחה יתרה בשעת חתונה. אבל בזמן שלנו, שבו אנחנו נמצאים כאן, שבו אנחנו נמצאים בו ברגעים הללו, כל אחד ואחד יכול בוודאי ובוודאי להתחיל ולבנות את בית המקדש. קודם כל בית מקדש פרטי, הוא בעצמו, הוא, את הנשמה שלו להתחיל לבנות אותה, ובית מקדש כללי לעם ישראל. כי הפסוק אומר, מקדש השם כוננו ידיך. את בית המקדש של הקדוש ברוך הוא, מי בונה אותו? מי בונה אותו? כוננו ידיך. יש מחלוקת בזה, כמובן. רש"י בגמרא בסוכה דף מ"א, בראש השנה גם דף למד, וגם התוספות בסוכה דף מ"ה, אומרים התוספות במסכת כתובות דף ט"ו, נחלקים בזה, איך בית המקדש השלישי ירד משמיים, או שאנחנו נבנה אותו, וכולו וכולו, משמע שוודאי ירד מוכן משמיים, ועם ישראל יעשו, ודאי גם יעזרו ויעשו את כל הפינישים האמורים. אבל מקדש השם, כוננו ידיך. כל אחד ואחד מאיתנו, בונה ומתחיל לבנות את בית המקדש. שהוא בונה קודם כל את בית המקדש שלו, הפרטי שלו, אתה בעצם בונה בית המקדש כללי. אתה בעצם בונה מקום, מכון לשבטו של הקדוש ברוך הוא, שככה הקדוש ברוך הוא יכול לבוא ולשרות במקום הזה. ואומרת הגמרא, במסכת ברכות בדף נ"ט, בשעה שהקדוש ברוך הוא זוכר את בניו ששוהים בצער בין אומות העולם, מוריד שתי דמעות לים הגדול, וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. בזמן שהקדוש ברוך הוא זוכר את בניו, שאנחנו זוכרים אותו, מסתכלים כל רגע ורגע לנגד עינינו, צערו של הקדוש ברוך הוא גם הוא מתעורר מלמעלה עלינו. גם הוא מתעורר. אריאני את מרייך, השמיני את קולך, כי קולך ערב ומוערך נווה. אנחנו מסתכלים כל רגע ורגע על הקדוש ברוך הוא. הוא גם מסתכל עלינו, מצופה ומביט. ואז, ודאי וודאי, העולם כולו מזדעזע, קולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. וודאי וודאי מקרב ומזרז את הגאולה של עם ישראל. כי אנחנו לא, אדם לא נהיה אנוכי. מישהו אנוכי מסתכל רק על עצמו, מסתכל על הקדוש ברוך הוא, על אבא שבשמיים, על ריבונו של עולם, על הקדוש ברוך הוא, על מה הוא רוצה. ואין דרך לבנות, אומרת הגמרא במנחות דף קופיות, אומרת שמה הגמרא, על הפסוק בתהילים קוף למדלד, שיר המעלות, הנה ברכו את אדוני, כל עבדי אדוני, העומנים מבית אדוני בלילות. מהי בלילות? אמר רבי יוחנן, אלו תלמידי חכמים העוסקים בתורה בלילה. מעלה עליהם הכתוב, כאילו עוסקים בתורה, כאילו עוסקים בעבודה של בית המקדש.
לעולם זאת על ישראל, עם הרב גידל, עם הרב, זה מזבח בנוי, ומיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו קורבן, ורבי יוחנן אמר, אלו תלמידי חכמים שעוסקים בהלכות העבודה, מעלה עליהם הכתוב כאילו נבנה בית המקדש בימיהם. מי שעוסק בתורה, לומד תורה, או בפרט בלילה, מעלה עליו הכתוב, השיר האמנות, הנה ברכו את השם, כל עבדי השם, העובדים בבית השם בלילות. בלילות, מי אלו? אלה שעוסקים בתורה דווקא בלילה. עוסקים בתורה, נותנים דעת על הדברים הללו. למה? שיבנה בית המקדש. זה הרצון הגדול ביותר. ואומרת הגמרא בסוטה ממחת, אומרת שם הגמרא, אלא בזמן שישראל שרויים בצער, ועובדי כוכבים בנחת ושלווה, לקח נאמר, אורה, למה תישן השם? עם ישראל נמצא בצער, נמצאים בצער. אבל בזמן הזה נאמר, אורה, למה תישן השם? כל הדברים האלה תלויים בנו. הנביא ישעיהו פרק מ"ב אומר שם, מי נתן שיסה ליעקב וישראל לבוזזים? הלא זה השם חטאנו לו. למה אנחנו נמצאים בצער? בגלל מי זה? הקדוש ברוך הוא שמח בזה? הוא עשה? לא. מי נתן שיסה ליעקב וישראל לבוזזים? הלא זה השם חטאנו לו. אנחנו חטאנו. ואנחנו נתקן. וכל אחד צריך לדעת איך הוא מתקן ולראות את התיקון שהוא עושה. למה? כי גמרא אומר בבבא בתרא, דף סמך עמוד ב', תענית למד עמוד ב', כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. שנאמר ישעיה סמך ו', פסוק י', סיסו את ירושלים כל אוהביה, שמחו את ירושלים כל אוהביה, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, סיסו איתה מסוס כל המתאבלים עליה. מי שבאמת בוכה את החורבן, מי שיודע שכל הזמנים הללו וכל הימים הללו, של בעצם, שכל תשעת הימים, ויום הזה שתשעה באב, השנה זה יוצא בתשע"ח, זה יוצא שזה אנחנו, אם חס ושלום לא בא המשיח, אז זה נדחה ביום, בצד שבת נכנס כבר הצום, וזה יעובר ליום ראשון כל הצום כולו, והוא יצום כל הצום כולו, והוא לא ייתן לדברים הללו ללכת ולברוח מידיו, ויעשה את הכל, ולא יוכל, כמו שמובא בהלכה, שאסורה אכילה בשתייה, רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה אסור, קיום יחסים, דברים האלה לא אסורים ביום הזה, בזמן הכל כך שעם ישראל עבר בו צער לא פשוט. אבל מה? כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. אתה בכית בצער של הקדוש ברוך הוא. אומר בעולם, אתה היית איתי בצער, אתה היית איתי גם בשמחה שאני אשמח. אתה היית איתי בצער הזה שלי, שאני הצטערתי, התאבלת, חיית על זה, שבאמת יש לך צער בדבר הזה, והראית, וראו את זה ממך, ולא עשית, שתדעת לא לעבוד ביום הזה, כל המסה מלאכה ביום של תשעה באב, אינו רואה סימן ברכה, סימן תף, קוף, נון דלד, סעיף קטן, חף ג' חף ד' בשולחן ערוך אור החיים, יודע, ישתדל לא לעבוד באותו יום, ויעשה הכל, לא לעבוד, ולא שום דבר, ויתאבל, ויהיה בצער, ויאמר את הקינות, ויעשה את התענית, ויצא, הכל כמה שהוא יכול, כמובן. כמובן, אם אדם חולה או משהו, אז כמובן יש על דעת תורה ורופא, מה עליו לעשות, ואיך עליו אם לצום או לא לצום. אבל יעשה ככל שביכולתו. או מי שאוכל לדעת טוב טוב ביום הזה, אומר רבי שמעון בזוהר, זוהר וישלח קופיין א', תעיינו שם וכולו בעוד מקומות אחרים, מי שאוכל ביום הזה, זה יום שיש ליצר רע שליטה עליו. תדע לך, אם אתה אכלת ביום הזה, הזוהר אומר, נותן מהכוחות של הקדושה לסיטרה אחרה, והוא מחליש אותו. סיטרה אחרה יקבל עליך יותר כוחות, הוא ייכנס בך ויחליש אותך, כי ביום הזה הוא מקבל שליטה. ביום הזה אתה צם, אתה בתענית, תעשה הכל מה שאתה יכול בשביל לעשות את הכל ובעצם לשבת בתענית, לשבת בצום, במספד, הרבה מאנשים וכפי שצריך לנהוג במין הראוי יושנים על הרצפה, על קרקע, למזרון על הרצפה. לא יושבים מהכיסא גבוה, מעד שלוש תפחים, מעל שלוש תפחים. כמו אבלות, כמו אבל באמת. ככה מתנהג את האדם, ככה מתנהג אותו יהודי שבאמת עושה את הדברים הללו בצורה כזאת. אז עליו הכתוב אומר, מי שמתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה, כמו שאומר השולחן ערוך, כמתו מוטל לפניו. כמו שמתו מוטל לפניו. לא עליכם, לא על אף אחד מעם ישראל, אם אחד משבעה הקרובים אליך, שאדם מצווה לשבת עליהם שבעה, אביו, אמו, אחיו, אחותו, בנו, ביתו או אשתו, שאתה מוצווה עליהם לשבת עליהם שבעה, אם אחד מהם הוטל לפניך מת, עוד לא קברת אותם, אתה חושב על עבודה? חושב על ביזנס באותו יום? לא תחשוב על שום דבר, נכון? לא אכפת לך, כל העולם לא אכפת לך. אותו דבר בזמן הזה. כמתו מוטל לפניו, כמו שמתו מוטל לפניו, בטח לא מוזיקה, בטח לא אירועים, בטח לא מונדיאל, כדורגל, שטויות, בבלטים, צער השם, תרגיש את צערו של הקדוש ברוך הוא. הגמרא בברכות למד בית עמוד בית, אומרת שם הגמרא מרבי אלעזר, מיום שחרב בית המקדש, נפסקה חומה של ברזל בינינו לבין אבא שבשמיים. נפסקה חומה של ברזל. התפקיד של כל אחד ואחד מאיתנו,
לשבור ולרסק את אותה חומה של ברזל. לשבור ולרסק אותה. כמו שאומר הנביא ישעיה פרק נ"ו, מביא שם פסוק ז' והביאותים אל הר קודשי, ושמחתים בבית תפילתי עולותיהם וזבחיהם לרצון על מזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. להגיש את צערו של הקדוש ברוך הוא. לראות מה אני יכול לעשות אבא שבשמיים להקל על הצער שלך. לראות מה אני יכול לעשות. איך אני יכול להעיר את הסביבה שלי. איך אני יכול לזכות את הרבים כמה שיותר. למה? אומרת הגמרא במסכת בירושלמי, במסכת ברכות דף י"ז עמוד ב', ביום הזה, אמנם זה חורבן גדול, אבל אמונתך בלילות, בצר לך, ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ביום הזה, האמנם צער גדול לעם ישראל, אבל גם ביום הזה אמרת שם הגמרא, נולדה נשמתו של מלך המשיח, דווקא ביום הזה. ועתיד היום הזה להפוך ליום טוב לעם ישראל. נקבל חזרה שליטה מהסמך מם בחזרה על היום הזה. כי הקדוש ברוך הוא עתיד לשחוט את יצר הרע. ואנחנו נקבל עליו שליטה על היום הזה בחזרה. לכן היום הזה עתיד להיות יום של שמחה לעם ישראל. יום של שמחה. רק עד אז מה כל אחד ואחד מאיתנו יצא מכאן. שאף אחד לא יצא מהמקום, מהבית כנסת או מהשיעור שהוא שמע, אותו אדם. כל אחד יוצא אדם אחר. אני בא ליומים האלה, אני אבוא שאני לא יהיה זה שבגללי חסום מגיע חורבן, או החורבן מתעכב, או הגאולה, או שהחורבן מתארך, והגאולה של עם ישראל מתעכבת, לא בגללנו. עד רבה, נהיה אלה מי שמזרזים את הגאולה, נהיה אלה שעושים פעולות למען הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר רבי שמעון בזוהר, פרשת בשלח, דפנוני עמוד ב' על הפסוק, מנבו על הרים, מגלה מבשר, משמיע שלום מבשר טוב. מי אלה שיזכו לראות ולראות את הנעימות, מנבו על הרים, רגלי מבשר, שיגיע מלך המשיח. מי אלה שבאמת, אלה שבאמת יתאבלו על ירושלים. אלה שבאמת יצטערו. אלה שמייחלים ומצפים ומקווים לביאתו של מלך המשיח. כי כשהוא יגיע, שרו יגון והנחה, אין חולאים, רוח אטומה אוויר מן הארץ. אין מלחמות, אין שום דבר, רק מה? השם יתברך, יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. בורא עולם מתגדל שמו של אבא שבשמיים. ואז בורא עולם מכרית את כל הקוצים. ואז בורא עולם כבודו, וכל מי שהיה נאמן לאבא שבשמיים בזמן הזה של הגלות, בזמן הזה מסר נפש בשבילו. שר מעוונות, שר מעבודה לא טובה מגזלות, שומר את העיניים, לא חוטא בזרע לבטלה, שומר, על, שומר כל מה שהוא יכול, שומר שבת קודש, שומר נגיעה, עושה כל דבר לכבודך אבא שבשמיים. בורא עולם לוקח אותך יד ביד, כמו שאמרת גמרא בסוף תענית למד א', עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. לשים אותך הקדוש ברוך הוא מחול, כל הצדיקים אתה תהיה איתם ביחד, ותזכה לגדולה ולכבוד ולראות. איך, מגדל, איך יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאנחנו צריכים לפעול. מי פועל את זה? אנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו. כמו שמשה רבנו, עומדים על, ים סוף, אומר, צועק לקדוש ברוך הוא, מתפלל אליו, קל לנו את הים, אומר לו, מה הקדוש ברוך הוא? מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. מה אתה צועק אליי? תתחיל לעשות מעשים, לך כנס לים. זה קשה, נכון, אבל פה אתה נמדד עם כל הקושי. תעשה את המעשים שבעולם צפה ממך שתקריב למענו. מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל וישאו. בעולם את הים יפקע, את הכל יפקע בשבילך. למה? כי אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, אתה עושה מעשים לכבוד אבא שבשמיים. שאנחנו נעשה את המעשים לכבודו, כל אחד ואחד מאיתנו יגיע באמת, ילמד את ההלכות, ייכנס, יגיע לימים הללו עם מוכנות בנפש שלו באמת. להשכין שלום, לראות לעשות אחדות בעם ישראל, לראות איך אנחנו עוזרים לעם ישראל, לעשות כל דבר שיש חלוקה ומחלוקת, אפילו שאתה מכיר יהודים אחרים, אתה עושה בהם שלום, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, עושים את הפעולות האלה, מתחזקים ברצונו של אבא שבשמיים, בלימוד תורה, ביראת שמיים ובכל, הכל למען שמו יתברך, נזכה בקרוב ממש שהימים האלה יהפכו לססון ולשמחה לעם ישראל, ונקבל פני מלך המשיח, ונראה בבית המקדש השלישי בקרוב ממש בעזרת השם.